קחו לעצמכם רגע או שניים, תניחו את הראש, דמיינו לכם שאתם אסתי גינצבורג. כולם נחמדים אליכם, מחייכים אליכם, מתנהגים באדיבות, פרספקטיבה שממנה העולם נראה טוב יותר. וזה כיף כאילו להגיע בבוקר ו... ו... ולהיות מוקפת באנשים שאני אוהבת ושכיף לי איתם. ביוני האחרון היא נישאה לאיש העסקים עדי קייזמן, ומאז הם חיים להם באושר ובאושר. המשבה שנפגשנו פה היית רווקה ורזמן ואת אשת איש. נכון, איך אני נראית שונה, נכון? אישה נשואה. אני נראית שונה לגמרי. אישה שונה? לדעתי זה לא שינוי שאתה יכול לראות עכשיו עליי לעומת הצילומים הקודמים. לא, לא בא, חיצוניות בהרגשה שלך. ברור שהרגשה נעימה, בגלל זה עושים את זה. כל הכבוד לבחיר ליבה, אסתי מטפחת מערכות יחסים גם מחוץ לחיי הנישואין, ואנחנו מתכוונים כמובן לזוגיות רבת השנים עם רשת אפריל. אפרילי קצת על אפריל. העונה הרביעית שלי, שזה המון בחיי, ביחסי לקוח דוגמנית, וזה כיף, כאילו היום בבוקר באתי, ובאמת כיף לי לראות את כולם, כולם חברים שלי, אני מכירה אותם כבר המון המון זמן. בין פלש לפלש, פוזה אחרי פוזה, אנחנו למדים על אסתי שהיא לא רק יפה. תמיד מישהו אומר יפות. עלה המינון מאז שהתחתנתם? בשלט כמו תמיד. עושים עכשיו דרך אגב במאסטר שף, עושים שם מונת VIP כזאת, זה משהו שמעניין אותך? לא, ממש לא. אני לא מסוגלת לעמוד גם בלחץ הזה, אבל מקסימום אני מוכנה להתמחות אצל קרין גורן מצחה. אבל שלא תחשבו לרגע שהכל שם זוהר בנסיכות גינצבורג קייזמן, אסתי את עדי לא נחים לרגע ומקפצים ממדינה למדינה, ממש חיים על המזוודות. מספטמבר עד עכשיו טסתי לפחות איזה 5 פעמים, ובמצטבר הייתי כאן אולי איזה שבועיים, זו הייתה תקופה עמוסה. איפה היית? הייתי במלא מקומות. הייתי בברלין, הייתי ביוון, הייתי באיטליה. חופש הכל או שדברים שקשורים גם לעסקים של עדי? כן, גם עדי עובד בברלין, אז מן הסתם איזה כיף. כן.